טוב לכולנו בזום. עוד מעט, אתם יודעים מה נורא בזה? שזה מתחיל להיות כזה שגרה. זה כבר לא כזה מוזר, זה ממש לא טוב. שזה ימשיך להיות מוזר, שלא נתרגל לזה אף פעם. שיעור יהדות והורות לפרשת שופטים, ולשיעור הזה קראתי לו אל תהי תמימה. יש לנו בפרשה הזאת שני ציוויים שהם לכאורה סותרים אחד את השני, ומצד אחד התורה אומרת לנו בפרשה הזאת תמים תהיה עם השם אלוקיך, ומצד שני התורה אומרת לנו שופטים ושוטרים תתען לך בשעריך. כאילו מצד אחד תבדוק, תבחן, תשפוט, תעביר ביקורת, ומצד שני תהיה תמים. אז איך שני הדברים האלה, שתי הסתירות האלה עומדות, מה בעצם המסר, לפחות איך שאני מבינה אותו, של הפרשה שלנו, וגם אני רוצה לדבר, הנה גילי מצטרפת אלינו, וגם אני רוצה לדבר היום, אנחנו נכנסים לחודש אלול, אז אני רוצה קצת לדבר גם על זה, אז השיעור שלנו כזה יהיה מחולק לשני חלקים. חלק ראשון יהיה זה, והחלק השני נדבר קצת על אלול, בעיקר על מזמור כף זין בתהילים. אז פרשת שופטים זאת הפרשה החמישית בחומש דברים, והיא מפגישה אותנו הפרשה הזאת עם חוק וסדר. לא התוכנית טלוויזיה שאני מאוד אוהבת, אלא החוק והסדר של החיים המתוקנים, איך שהם אמורים להיות בארץ ישראל. והפרשה פותחת במילים, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך, לשבטיך, ושפטו את העם משפט צדק. לא תתה משפט, לא תכיר פנים, ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. צדק צדק תרדוף למען תחיה, וירשת את הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך. הקדוש ברוך הוא בעצם אומר לנו, על מנת שנוכל לחיות בשלום ובשלווה ובשקט בארץ ישראל, אנחנו חייבים למנות שבכל עיר ועיר יהיו שופטים שישפטו, שיפסקו את הדין, ושוטרים שהם בעצם הזרוע המבצעת של פסקי הדין. הם אלה שיעקפו את המשפט שהשופטים שופטים את העם. השופטים והדיינים על פי התורה צריכים להיות אנשים כשרים, שיוכלו לשפוט משפט צדק, לא יגררו אחרי דברי חנופה, לא יקבלו שוחד, כי לאלה יש נטייה לפגוע אפילו בחכמים, הנטייה הזאת. יש להם נטייה לקלקל את הראייה, זאת אומרת שוחד מסלף את היכולת של השופט לראות את הדברים באמת בצורה נכונה וצודקת, וזה מאבד את היכולת לשפוט נכון, זה מעבר את העיניים מלראות את הצדק. וכמובן זה יגרום לכך שאפילו צדיקים שעומדים במקומות האלה יגיעו למקום שהם מסלפים בעצם את הדברים, את החוקים של התורה, ובעצם מעקמים את האמת. אז יש כאן אזהרה מאוד מאוד חשובה. מצד אחד תשימו, אתם צריכים למנות שופטים ושוטרים שיעשו לכם חוק וסדר, אבל מצד שני אתם גם צריכים לדאוג שהאנשים האלה יהיו אנשים שמתאימים לתפקיד. אלה חייבים להיות אנשים בעלי שיעור קומה, אנשים שאלה שישרתו בתור השוטרים והשופטים של העם. כי התפקיד שלהם זה באמת לאכוף את האמת והצדק האלוקיים, על פי התורה. אבל מכיוון שאנשים הם אנשים, צריך לוודא שאנשים שאנחנו בוחרים הם אנשים בעלי מידות מוסר גבוהות, כאלה שלא בקלות יטו את המשפט, כאלה שלא בקלות יעשו אפליה, כאלה שהנטייה הטבעית שלהם היא לא לקחת שוחד, כאלה שהנטייה הטבעית שלהם היא לא לסלף דברי חכמים, אלא באמת ללכת לפי האמת, לדבוק באמת, גם כשהיא לא מוצאת חן בעיני אחרים. זאת אומרת, אנשים האינטרס שלהם הוא לא להתנחמד, אלא ליישם את התורה בעצם, את האמת של התורה. אלה שבעצם ינגישו לנו את האמת והצדק האלוקי, אלה בעצם הם אלה שישמרו שהשופטים והשוטרים ישמרו על מה שצריך לשמור. איך בעצם מיישמים את החוקים והמשפטים של התורה, את האמת והצדק של התורה, בחיי היום יום של העם בתוך הארץ, כשיש בעלי עסקים ויש חברה ויש קהילה ויש מתחילים להיות אינטראקציות
שהם אינטראקציות בין בני אדם, שבה בדרך כלל מתגלעות בעיות, קשיים, מכשולים וכו' וכו'. הציווי שהפרשה מצווה לנו, צדק צדק תרדוף, הוא לא סתם כפול, כי יש כנורא בעצם לאזרחים של המדינה, להבין עוד הפעם שמכיוון ששוטרים ושופטים הם בני אדם, החנופה והשוחד באמת יכולים לקלקל את היכולת שהם לשפוט בהגינות וביושר. ולכן מוטלת עלינו, על מי שאמורים להישפט, החובה להיות פעילים בתהליך המשפטי הזה של עצמנו. זאת אומרת, רש"י מסביר, הוא כותב, הלך אחר בית דין יפה. מה זאת אומרת? פשוטו של מקרא מסביר לנו, ראוי לבעלי הדין להשתדל לדון אצל בית דין המופלג בחוכמה, ולרדוף ולבקש אחריהם אף במקום רחוק. זאת אומרת, יש כאן עניין שבא, מי שאמור לעמוד לדין, יש לו את העניין לבחור מי ישפוט אותו. הוא לא חייב ללכת להישפט אצל כל שופט, הוא יכול לבחור לאיזה בית משפט הוא הולך, ובעצם התורה כאן מפילה עלינו את האחריות שבית המשפט הוא לא הפוסק האחרון, אלא אנחנו אלה שנפסוק לאיזה בית משפט אנחנו הולכים. מי היו השופטים שלנו? צדק צדק תרדוף. גם מי יהיה השופט שלנו, וגם אפילו אם אני צריכה ללכת למקום יותר מרוחק מהבית דין הכי קרוב, כי שם יש שופטים שבעיניי הם יותר אגונים, שופטים שהם יותר ישרים, שופטים שאני יכולה יותר לסמוך עליהם, שדבקים יותר בדרך האמת. מטרה שהיא אומר בעצם שיכול להיווצר מצב שהמערכת המשפט במקום המגורים הקרוב לא תהיה אופטימלית. ולכן צריך לעשות את המאמץ ולחפש אחרי בית הדין הנקי הזה. כזה שהאנשים בו יש להם יכולת גבוהה יותר להתגבר על התאוות האנושיות האלה של לקיחת שוחד, של צילוף האמת, של להפלות, של לתת כאילו יותר מקום למי שבעל המאה ובעל הדעה, דברים כאלה, וללכת למקומות שהם יותר דבקים בצדק ובאמת של התורה, שזה בעצם האמת האלוקית שהיא אמת מוחלטת. הוא אומר, האחריות כאן היא עליכם. זה שיש בתי דין ושיש שופטים ויש שוטרים, זה לא אומר שאתם חייבים ללכת לשם. אם אתם הולכים, בוחרים להגיד לקחת מישהו ולהביא אותו לדין, מביאים את הדבר לדין, אתם יכולים לבחור לאיזה בית דין אתם הולכים. בעצם רש"י אומר לנו, התורה אומרת לנו, ששחיתות היא עובדת חיים, היא משהו שטבוע בטבע האנושי שלנו. זה יקרה כי אנחנו בני אדם ונבראנו מראש עם נטיות גשמיות כאלה שלא עולות בקנה אחד עם הדרישות האלוקיות, עם מה שהתורה בעצם מצווה עלינו. יחד עם זה, זה בדיוק מה שהתורה מבקשת מאיתנו, מה שהקדוש ברוך הוא מצווה מאיתנו. הוא בא ואומר, תמים תהיה עם השם אלוקיך. אז קראתי באיזשהו מקום בשם החפץ חיים, שהכוונה היא לתמים תהיה רק עם השם אלוקיך. אל תהיה תמים כשאתה עושה עסקים עם בני אדם. זאת אומרת, הכוונה היא לא לתמימות במובן של נאיביות, אלא לתמימות במובן של שלמות. שלמות בקשר עם הקדוש ברוך הוא, באמונה שהכל שלו וממנו ואין עוד מלבדו. ולכן ההזהרה היא כאן, תמים תהיה עם השם אלוקיך, היא לא ליפול למקומות שבהם אנחנו שמים את מבטחנו בבני אדם. אז בשום מקום זה מאוד קוסם להיות קצת ראש קטן ולהתקרבל בבטחה בידיים של מישהו אחר שיחליט בשבילי ויעשה עבורי את הבחירות הקשות ובעיקר יסיר מעלה את האחריות על טעויות שלי שהן בלתי נמנעות. האחריות אצל מישהו אחר. אבל עם אלה בדיוק התורה אוסרת עלינו להתחבר. היא אומרת לנו אל תתחברו עם קוסמים. עם קוסמים לא. התורה אומרת לנו אל תהי נאיבית, אל תהי תמימה, תהי שלמה באמונה, תהי שלמה במידת הביטחון שלך בקדוש ברוך הוא, אולי לא תמיד תקבלי את מה שאת רוצה, אולי זה לא תמיד יהיה הכי נוח או נעים, אבל אל תאמיני למיראז'ים, אל תאמיני לאחיזות עיניים. האמת כאן בשלמות ובתמימות היא בתורה, אם רק נבחר לראות אותה. ואיך נעשה את זה? היום בעזרת השם אנחנו לומדות. רש"י אומר, תמים תהיה עם השם אלוקיך, יתהלך עמו, עם הקדוש ברוך הוא, בשלמות,
ותצפה לו, כלומר תפעל על פי הציוויים שלו, ולא תסמוך על על המנחשים, על המגידי עתידות, על הקוראים בקפה, ועל המעוננים בעין, הקוסמים, מאחזי העיניים וכו' וכו'. עם כל כמה שזה מושך ומסקרן ומעניין, רש"י בא ומזהיר אותנו כאן, אומר לנו, זו לא דרכה של היהדות. כתוב בפרשה, כי הגויים האלה, אשר אתה יורש אותם, אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו, ואתה לא כן, נתן לך השם אלוקיך. מה השם אלוקיך נתן לך? משהו אחר הוא נתן לך. מה הוא כותב רש"י? שהרי השרה שכינה על הנביאים ואורים ותומים. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על זה, אורים ותומים, תומים בתורה נכתב בלי וו, וזה בדיוק אותם אותיות של תמים. תומים, תף מם יוד מם, וגם תמים זה תף מם יוד מם. הם כתובים בדיוק אותו דבר ונשמעים כמעט אותו דבר. הוא אומר, לגויים אין אלא את הקוסמים והידעונים והקוראים בקפה והמנחשים והמזלות וכל מיני הסוגים האלה, כל מיני עבודה זרה שלא שייכת לנו ליהודים. הוא אומר, לכם, לנו היהודים, נתן הקדוש ברוך הוא נביאי אמת, והוא נתן לנו את האורים והתומים, שהם האמצעי היחידי שנמצא אצל הכהן הגדול, שדרכו אפשר באמת לפנות לקדוש ברוך הוא, ולשאול את השאלות דרך האורים ותומים. לא יודעת אם אתם זוכרות, אבל יש את הסיפור על חנה שהייתה עולה לבית המקדש להתפלל לבן, והייתה מדברת שפתיה נאות וקולה לא נשמע, ואלי הכהן הגדול שאל באורים התומים מה הסיפור של האישה הזאת, והוא קיבל את האותיות שין חף ריש, והוא חשב שהיא שיקורה, והוא שאל אותה, למה תשתקרי? כאילו, מה את באה להתפלל שיקורה? והיא אמרה לו, אני לא שיקורה, אני אישה קשה שמחכה לפרי בטן. האותיות שהוא קיבל היו כשר, לא שיקור, אלא כשר. אבל אלה למשל דוגמה של האורים ותומים. אז בעצם הפנייה כאן מאיתנו, הקדוש ברוך הוא מצפה להיות שלמים בקשר שלנו איתו. לא ללכת לראות בשדות זרים, אלא אפילו שאנחנו רוצים, ואפילו שזה קוסם לנו כל הקוסמים האלה, אנחנו אמורים להתגבר על הרצונות הגשמיים שלנו, ולהתעלות לקיום של חיים אחרים, תמימים, שלמים. שלמים בקשר עם הקדוש ברוך הוא. וזה דורש עבודה שכלית מצד אחד של התבוננות. התבוננות גשמית שלנו, על מה נכון ומה לא נכון, מה לקרב ומה להרחיק, ומאידך זה דורש מאיתנו שההתבוננות הזאת תגיע מלב שלם, מלב תמים. וזאת עבודה שהיא יומיומית, שבעצם אין לה סוף, כי אין סוף למידת הקרבה והאינטימיות שאפשר להגיע אליה עם הקדוש ברוך הוא או עם כל אחד אחר, גם בתוך מערכות יחסים אחרות. אז הנתיבות שלום, הרב שלום נוח ברזובסקי, זכר צדיק לברכה, כותב, אי אפשר לעקור את הרע בשכליות, גריידה, דכמה שיסיר גדלות בשכלו, אין זה מועיל לעקור את הרע, ואין עצה אלא להכניע את הרוע בפועל עד רידתו. מה הוא בא ואומר, הנתיבות שלום? הוא אומר, כדי לעקור את הרע שמקנן בנו מעצם היותנו אנושיים גשמיים, זה לא מספיק רק להיות חכם ולראות את הרע ולהכיר בקיומו, זה לא מועיל כדי לעקור אותו. כדי לעקור אותו ממש צריך לעשות משהו בפועל. והוא מביא משפט בשמו של הרב אברהם ויינברג, שהיה מייסד חסידות סלונים, שאמר, עוד יום שיהודי לא עשה בו כנגד רצונו, אינו נחשב כיום בחיים. זאת אומרת, העבודה שלנו כאן בעצם היא יומיומית, להילחם בפועל נגד הרצונות הגשמיים שלנו. זאת בעצם העבודה היומיומית שלנו. כן. אין מצא להיכנס. הכנסתי. תודה. אני לא יודעת מי, כן, את מי הכנסתי? הכנסתי מישהו. מישהו, תשאלי אותה אם זה הכל בסדר, אם היא נכנסה. טל פעמיים. יש טל אייפון וטל לא יודעת. טל. אוקיי. טל, תסגרי את אחד הדיווייס שלך. בכל מקרה,
בעצם הוא בא ואומר, אנחנו צריכים עבודה שכלית כדי להתבונן על מה נכון ומה לא, כאילו מה בסדר ומה לא בסדר, מה רע ומה טוב, אבל זה לא מספיק בהתבוננות או בראייה של הרע כדי לעקור אותו. כדי לעקור אותו יש צורך לעשות עבודה של ממש, עבודה של ללכת נגד הרצון הטבעי שלנו, נגד הרצון הגשמי הטבעי שלנו, בוא נדייק. אז כאילו העבודה שלנו בעצם היא כאן על שני קווים מקבילים, כביכול, אבל הם לא. האמת היא שהם איזה מין תנועה מעגלית כזאת שמשלימה אחד את השני, אבל כדי לבצע אחד אנחנו זקוקים גם לשני. זאת אומרת, כדי להגיע למצב של תמים תהיה עם השם אלוקיך, אנחנו חייבים לעבוד ממקום של שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. זאת אומרת, כדי להגיע למקום הזה של השלמות, של שלמות בקשר עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו חייבים להגיע ממקום של שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, כן? לבחון ולבקר ולראות כל דבר מבחינה שכלית. אבל כדי להיות במקום הזה שמבחינה שכלית אני יכולה לראות מה נכון ומה לא נכון, מה טוב ומה לא טוב, מה אמת ומה שקר, אני חייבת להיות בעמדה פנימית של תמים תהיה עם השם אלוקיך. אתם מבינים את הלופ הזה? זה לופ שאחד תלוי בשני, ואנחנו זקוקים לשניהם כדי שזה יהיה שלם. זה כמו כזה יינג ויאנג כזה. אז אני ננסה להסביר יותר. תמים תהיה עם השם אלוקיך, הרבי מלובביץ' כותב, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. הוא אומר ככה, כמו שפסק דין של שופט הוא ציווי וגזרה עבור בעל הדין, ולא עצה טובה המובנת בשכלם, שיש לקיים מתוך הכנעה לסמכותו של השופט, באותו אופן, קח את ההוראות של התורה, שעשויות לפעמים להיות בלתי מובנות לך, ותחדיר אותם בכל שעריך, כלומר בכוחות ובכישרונות שלך, שהם השער והפתיחה לכל ההנהגה שלך, עד שתחוש בסופו של דבר כן עצות טובות ומעילות עבורך. מה בעצם אומר הרבי מלובביץ'? הוא בא ומנחה אותנו לפעול בפשטות, בתמימות, על סמך הנחיית התורה. הוא אומר, כמו שבן אדם מן השורה מתייחס לפסק דין של שופט, לא כאל עצה, כאילו הצעה, אלא כאל ציווי, ומקיים את גזר הדין גם אם הוא לא מובן לו, וגם אם הוא לא מסכים אותו, וגם אם הוא לא מצא חן בעיניו, כך עליו, על הבן אדם להתייחס גם לציוויים של הקדוש ברוך הוא באותו אופן, ולקיים גם אותם, גם אם הם לא מובנים לו, וגם אם הם לא מוצאים חן בעיניו, וגם אם הוא לא מסכים איתם, בדיוק באותו אופן. ואיך אנחנו עושים את זה? בדיוק כמו שאת פסק הדין, בן אדם מעביר תהליך של רציונליזציה, כדי שיאפשר לו לחיות איתו בשלום למרות הכובד שלו, והוא מבין שבסופו של דבר כנראה זה לטובתי וכנראה זה מגיע לי, או באופן אישי או באופן עקיף על ידי זה שזה תורם לחברה, גם אם אני בעצמי לא נהנית מזה כל כך. כך גם עלינו להגיע למקום שאנחנו מרגישים בחוש שהציוויים של הקדוש ברוך הוא הם לטובתנו. זה מה שהרבי מלובביץ' אומר. אבל על איזה שערים בדיוק מדברת התורה? על איזה שערים בדיוק מדבר הרבי מלובביץ'? השח זה הרב שבתי כהן, שיש לו ספר שנקרא שפתי כהן, בראשי תיבות זה שח, שינחף. הוא מסביר כי בכל שעריך מתייחס לשערים של התקשורת בין האדם לסביבה שלו. מהם השערים של בין האדם לסביבה שלו? שתי עיניים, שתי אוזניים, אף אחד ופה אחד. שבעה שערים. לפי זה הכוונה של הציווי לתת שופטים ושוטרים על השערים האלה, שהם יהיו נשלטים על ידי הנפש האלוקית. זאת אומרת, יש את העניין הפרקטי של ציווי לגבי מה אנחנו הולכים לעשות בארץ ישראל ואיך תראה החברה והקהילה בארץ ישראל. אבל אם אנחנו הולכים יותר לעומק של העניין, אנחנו מבינים שיש כאן בכלל הנחיה עבורנו איך אנחנו אמורים לחיות. על מה אנחנו אמורים לשים שופטים ושוטרים. יש אחידה, שזה הרב יחיים יוסף דוד אזולאי, הוא מביא בשם רבי חיים ויטל ובשם השלה הקדוש, שמדבר על כל זה שבן אדם צריך
למנות שוטרים ושופטים על שבעת השערים שלו, על שתי העיניים שלו, על שתי האוזניים שלו, על שתי הנחיריים שלו ועל הפה האחד. סך הכל שבעה שערים יש לנו בראש שלנו. והשח מסביר לנו שאלה השערים שבאמצעותם אנחנו מתקשרים עם העולם, והעולם מתקשר איתנו. בשבעת השערים האלה נמצאים כולם בראש, כולם נמצאים בחלק הזה שלנו. ולפי ה... טוב, לא נסתבך, לא ניכנס לזה. בפסיכולוגיה יש כלל שנקרא חוק 7-38-55. מה זה אומר? זה אומר שכשאנחנו מתקשרים עם בני אדם אחרים, אנחנו מתייחסים לשלושה אספקטים. האספקט אחד זה המילים, האספקט השני זה הטון של הדברים, והאספקט השלישי זה שפת הגוף, או במילים אחרות, מסרים בלתי מילוליים שאנחנו מעבירים. המשקל שאנחנו נותנים לכל אחד מהאספקטים האלה בא לידי ביטוי באחוזים. אוקיי? 7%, 38% ו-55%, מכאן השם של החוק, חוק 7-38-55. מתוך 100% של האינטראקציה שלנו עם אדם אחר, אנחנו נותנים משקל של 7% לתוכן של הדברים, 38% לטון של הדברים, ו-55% לשפת הגוף, למסרים הבלתי מילוליים. זאת אומרת שהעיניים מעבירות לנו 55% מהאינפורמציה באופן שאנחנו אפילו לא מודעים לזה שזה עובר. והעיניים, אם אנחנו מסתכלים על צורת הראש, גם ממוקמות הכי קרוב לפרונטלוב, הכי קרוב למרכז שבו אנחנו מנתחים ומאבדים את כל המידע שלנו, האנושי. זאת אומרת, לעיניים יש הכי הרבה השפעה עלינו. לא סתם אומרים תמונה אחת שווה 1,000 מילים. זה לא סתם נאמר. וזה מדהים לחשוב על זה שכל כך הרבה מידע נכנס דרך העיניים, אפילו אם אנחנו לא מודעים אליו. כמו למשל, כשאנחנו מדברים עם מישהו אחר בשיחה, אנחנו מקבלים אינפורמציה על מה שהבן אדם השני מרגיש יותר משפת הגוף שלו מאשר ממה שהוא אומר, ממה שהוא מבטא, מהמילים שהוא בוחר או מה זה לא יהיה, מהמילים שהוא מוציא מהפה. תחשבו על זה, זה פשוט מדהים. כמה כוח יש לשני השערים האלה שנקראים עיניים. זה גם אומר שאם רוב הכוח נמצא בעיניים, אז את רוב המשמר, כן, את הגדוד השוטרים הכי חזק, צריך לשים שם, במקום הזה, בשמירה שם על העיניים. שמירת עיניים, כולנו מכירים את הביטוי הזה של שמירת עיניים. זה לא בעניין שמירת עיניים, או אני לא מסתכל, לא צנוע, אלא לשמור על מה נכנס. עכשיו, אני לא זוכרת אם אתם זוכרות, אבל אנחנו למדנו, אני לא זוכרת מי זה היה שאמר, לא זוכרת איזה רב זה היה שאמר, אולי אני אזכר עוד מעט, שהעין נקראת עין מכיוון שהיא מעיין, היא מעיין נובע, זאת אומרת, העין לא רק קולטת, העין גם מביעה, היא נובעת כמו מעיין. אז זה לא רק מה אני מקבלת מהעיניים, אלא גם מה אני מוציאה. אני יודעת לפחות מהילדים שלי, שפחות אם הם יותר צעירים, לפעמים היו אומרים לי, אמא, אל תסתכלי עלינו ככה, זה מפחיד, איך שאת מסתכלת עלינו. כאילו לא הייתי צריכה להגיד מילה, רק מה להסתכל, הם כבר היו, את מפחידה. כן, ראו את כל הכעס או את הרוגז או מה שזה לא יהיה, את החוסר מרוצות שלי מהם, רק דרך העיניים בלי שאומרים מילה. זאת אומרת, עין זה לא רק מה נכנס, אלא עין גם זה מה שנובע, זה כמו מעיין, עין ממילה מעיין, עין גדי, מעיין בעין גדי, זה גם נובע חוצה. אז אנחנו, כשאנחנו מדברים על שוטרים ושופטים בשערינו, אז זה לא רק על מה שנכנס, אלא גם על מה שיוצא. האף נמצא מתחת לעיניים ומעל הפה, בין שניהם. ולאף יש תפקיד להזהיר אותנו לפני שאנחנו מכניסים לפה, משהו שמסוכן לנו. זאת אומרת, אנחנו קודם מריחים לפני שזה נכנס לפה. אז אם הריח לא טוב, אנחנו דוחים את זה, אנחנו לא רוצים שזה ייכנס לפה. ובגלל זה יש לזה ריח. אבל באף אנחנו יכולים להריח גם דברים שאין להם ריח. אנחנו יכולים להריח סכנה באוויר, אנחנו משתמשים בחוש הריח, אבל אנחנו לא באמת מריחים את זה, אנחנו מרגישים את זה, אבל אומרים שאנחנו מריחים את זה. או אני מריחה שיש כאן משהו מסריח. שבעצם אני מתארת תחושה
שאני מקבלת ממסרים בלתי מילוליים, אבל אנחנו משתמשים באף, כן? זה מריח לי לא טוב, או זה, אני מריחה סכנה, כן? כי זה חוש הריח, זה מזהיר אותנו. אז אנחנו צריכים, אנחנו יודעים מתי משהו לא טוב. מצד שני, באף אנחנו גם מריחים דברים שיש להם ריח נהדר, דברים טובים. אנחנו במוצאי שבת מריחים בסמים, כן? עושים הבדלה ומריחים בסמים. נותנים לנשמה ריח, ריחות מחזירים אותנו בשניות שנים אחורנית, מביאים אותנו לזיכרונות שאפילו לא זכרנו שאנחנו זוכרים, רק בגלל שאוי, הריח הזה מזכיר לי את בית סבתא, או הריח הזה מזכיר לי את אמא שלי, או הריח הזה מזכיר לי את האוכל שדודה שלי הייתה מבשלת, וזה בשנייה מביא אותנו למקומות שאנחנו אפילו לא זכרנו שאנחנו זוכרים. אז זה האף. בפה אנחנו תואמים, אבל לא רק דברים מוצקים תואמים בפה, אלא אנחנו תואמים גם דברים ששומעים וגם דברים שרואים. דברי טעם או דברים תפלים, אלה מושגים, מונחים של טעם ששייכים לפה, אבל אנחנו משתמשים בהם לגבי דברים שאנחנו שומעים או רואים, אוקיי? האם לדבר יש טעם טוב, או שמדובר בדבר שעדיף לי לקחת מרחק ממנו? והאוזניים אלה נמצאות במשני צידי הראש, וכמו העיניים גם הן יותר קרובות למוח מהאף ומהפה, אבל הן יותר קרובות לחלק האינסטינקטיבי שלנו יותר מאשר למוח החושב, האוזניים שלנו. האוזניים שלנו גם נקראות אוזניים כמאזנות, באוזניים יש לנו את המערכת הווסטבולרית, מי שמכיר את זה, שזה המערכת שדואגת לשיווי משקל, וג'אד ג'ודי תמיד אומרת שאבא שלה תמיד אמר שיש לנו שתי אוזניים ופה אחד כדי שנקשיב כפליים ממה שאנחנו מדברות. זה גם משהו שכדאי לקחת לתשומת לב. אז עכשיו אולי זה מתחיל להיות לנו טיפה יותר ברור איך אפשר גם וגם, איך אפשר להיות גם תהיה תמים עם השם אלוקיך, וגם שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. זאת אומרת, אנחנו מחויבים להפעיל ביקורתיות ושיפוטיות על העולם שמסביבנו, באמצעות שבעת השערים שלנו, העיניים, האוזניים והפה, אבל יחד עם זה, כדי שהשיפוטיות והביקורתיות האלה יהיו נכונים ומועילים עבורנו, עמדת המוצא שלנו, כאילו עקיפת החוק והסדר שאנחנו מפעילות, חייבות להיות ממקום של תמים תהיה עם השם אלוקיך. זאת אומרת, אם עמדת המוצא היא לא נקייה, אז גם השוטרים מושחתים. אוקיי? ואם השוטרים מושחתים, הם מחתימים את עמדת, הם מחתימים את עמדת המוצא שלי. זאת אומרת, זה תנועה מעגלית, ואחד קשור בשני. קשור בשני ומשפיע ומושפע מהשני. אז הם קשורים. כדי להיות במקום הנכון של שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך, אני חייבת להיות בעמדה של תמים תהיה עם השם אלוקיך. וכדי להיות בעמדה של תמים תהיה עם השם אלוקיך, אני חייבת שופטים ושוטרים בכל שעריי. כי אם לא יהיו שם, הם יקלקלו לי את התמימות הפנימית, את השלמות הפנימית הזאת. אוקיי? כדי שלא ייכנס משהו, שיקלקל את השלמות הזאת. אבל אז המסר שלנו בעצם, אל תהיי תמימה. אל תהי נאיבית במובן של אל תפלי לכל מיני עבודות זרות, אולי נוצצות קוסמות ומרתקות, שלא שייכות לך, אבל כן תהי תמימה עם השם אלוקייך. זה בעצם המסר שאני לוקחת מהזה. תהי שלמה עם התפקיד שלך, תהי שלמה עם המקום שלך, תהי שלמה עם מה שיש לך או אין לך בעולם הזה. אל תנסי להיות משהו שהוא לא את. זה תהי שלמה עם עצמך. כן, עכשיו אנחנו עוברות כזה למקום אחר. אמרנו, דיברנו על המקום, אבל אני לוקחת את זה, אל תהי נאיבית, אל תקני כל לוקשן שמוכרים לך. לא כל לוקשן שמוכרים צריכים לאכול. לפני כמה ימים שלחו לי הזמנה, יש לנו עוד דקה וחצי עד שזה יתנתק ואנחנו נצטרך לחזור עוד הפעם. אז תהיו מוכנות. שלחו לי הזמנה להצטרף לקבוצה של איזה אתגר ל-14 יום. אתגר, כאילו, קבוצת נשים עם איזה אתגר ל-14 יום. אז בתמימות, הנאיביות, נכנסתי, אמרתי, בוא נראה, אולי, למה לא, בוא נעבוד על עצמנו, למה לא, אם אפשר לצמוח ולגדול ולקחת אתגרים, למה לא, אלול זה הזמן.
ואז אני רואה שמנחת הקבוצה מבקשת מכל המשתתפות לרשום בתור הודעת פתיחה, אני ואת השם שלי מקבלת על עצמי לשים את עצמי בראש סולם העדיפויות. ופה נחרדתי. פה אמרתי, סליחה, רגע, אני יש לי שוטרים ושופטים. אני, רגע, מה זאת אומרת? למה אני צריכה לשים את עצמי בראש סולם העדיפויות שלי? מי אמר שזה דבר נכון? ומה האתגר כאן? מה הולך פה? שנייה רגע, אני צריכה רגע לחשוב על זה. אני צריכה לחשוב על הרעיון הזה. נשים לא חושבו פעמיים, כולם ישר שמחות וקופצות, יאללה בוא נשתף פעולה, וכל אחת רושמת, אני זאת וזאת, שמה את עצמי בראש סולם העדיפויות, אני זאת וזאת, לוקחת על עצמי אתגר ל-14 יום לשים את עצמי בראש סולם העדיפויות. לא חושבות לשנייה בכלל אם זה נכון או לא נכון, אם זה מתאים להם או לא מתאים להם, אם זה רצוי להם, אם זה נכון להם, לא חושבות. אני מרגישה בתחתית, הנה התנתק לנו, אנחנו צריכות מיד טיק טיק לחזור בחזרה. אוי, לקח אותי, לא לקח אותי למקום הנכון. לקח אותי לאפגריד, אני לא רוצה to upgrade. האמת היא שאת האמת ניסיתי to upgrade, לעשות upgrade, וכל פעם שאני מנסה לשלם זה לא רוצה שאני אשלם לו. אז אני לא יכולה לשלם לו, אז אני לא יכולה לעשות upgrade. אז אנחנו מדברים עכשיו על הקבוצה, אנחנו שהציעו להצטרף לאתגר של 14 יום, ואני שם מקבלת על עצמי לשים את עצמי בראש סולם העדיפויות. ואני מיד לקחתי צעד אחורנית, כי אני יש לי שוטרים ושופטים מאוד פעילים. השופטים והשוטרים שלי מאוד פעילים. הם מהר מאוד נכנסים לפעולה אצלי השוטרים והשופטים, מסתכלים, בודקים, מבררים. אז אני אומרת לעצמי, אוקיי, בסדר, אז כולם מרגישות בתחתית, מרגישות איכס, אז אם אני אתן תנועת קונטרה של תנועת נגד, ואני אקפוץ מהתחתית שאני מרגישה בה לראש הסולם, אז זה נכון? הפתרון הוא להיות בשפיץ? כאילו אם לא טוב לי בלמטה אז הפתרון הוא להיות בצד השני? האם זה נכון? אני יודעת שזה לא נכון. אני יודעת שכל קיצוניות, לא משנה איזה, היא לא בריאה. מה שאנחנו צריכים תמיד לחפש זה איזון. אז למה אני צריכה, איך האתגר של 14 יום לשים את עצמי בראש עולם של עדיפויות יכול להועיל לי? כל התנועה הזאת של האגוצנטריזם הזה היא לא נכונה בעיניי. היא מזיקה אפילו בעיניי, כי עושר אמיתי אף פעם לא נמצא באמצע המעגל, כאילו אני באמצע, ראש עולם העדיפויות זה אני באמצע וכולם פחות חשובים. אז העושר האמיתי נמצא דווקא ביכולת להסתובב במעגל ביחד עם כולם, כשכל אחד תורם את חלקו, ככה בונים עולם, ככה בונים מקום טוב לחיות בו. אז אני בכלל לא בטוחה שאני מעוניינת או רוצה לשים את עצמי בראש עולם העדיפויות, לא רק שאני לא בטוחה שאני מעוניינת, אני גם שנים עובדת על ההפך, על בדיוק על ההפך. לשים את עצמי, ללמוד לשים את האחרים לפניי, ללמוד לתת. כי למדנו, אנחנו כך הרבה פעמים מדברות את זה, שהרב אליהו בסלר דיבר על זה, שאהבה היא תולדה של נתינה. זאת אומרת, היכולת לאהוב אחרים ואת עצמי, היא תולדה של נתינה, לא של קבלה לעצמי. רק מתוך נתינה לאחרים, נתינה אמיתית, לא נתינה עבדותית, כן, של אנחנו מוצאים את היכולת לתת לעצמך, כאילו את הרוח הזה של הנתינה העצמית, מוצאים מתוך היכולת של לתת לאחר, שלומדים להתאכפת למישהו אחר, מגלים את האכפתיות לעצמי. עצם העניין, העצמיות, היא לתת, להעניק, דיברנו על זה, להעניק זה בלי עין, כן? זה להניק, וזה מה שנשים עושות. אז למה ללכת נגד המהות שלי? הרי רק משם יכולה להגיע האהבה העצמית האמיתית שלי. התנועה צריכה להיות הפוכה. לא אני בראש, אלא האחר בראש שלי. זאת התנועה הנכונה. כי הכל הולך על פי הראש, אנחנו כל הזמן אומרים. היום מתחיל לפי איך שהוא מתחיל בבוקר. איך שהראש של היום מתחיל, ככה נראה כל היום. איך שהשבוע מתחיל, בדרך כלל ככה נראה כל השבוע.
ועכשיו אנחנו מתקרבים לראש השנה, כי הכל הולך על פי הראש. איך שיראה ראש השנה שלנו יקבע איך תראה כל השנה שלנו. אז למה שאני אשים מישהו אחר, למה שאני אשים את עצמי בראש, ככה אני רוצה שיראו החיים שלי, ככה אני רוצה שתראה השנה שלי. אני במרכז, אני בראש, לדעתי זאת לא התחלה מכילה, זו התחלה מחלה, זו התחלה מזיקה. אני חושבת שזה מאוד חשוב שכל אחת ואחת מאיתנו תדאג לעצמה. אנחנו כתוב לנו גם, ואהבת לרעך כמוך. זה חייב להתחיל מכמוך. אתה לא יכול לאהוב את האחר אם אתה לא יודע לאהוב את עצמך. קודם כל צריכים לאהוב את עצמך. אחר כך אפשר את האחר. אבל התנועה פנימה, דיברנו עליה בשבוע שעבר, זה התנועה הזו של הכיוות, של כמו האגרוף הקמוץ הזה. איפה הפתוח תפתח? איפה המתון תיתן שדיברנו עליו בשבוע שעבר? זו בדיוק התנועה ההפוכה. זה לא אני במרכז, אלא אני נותנת. איפה הנתינה הזאת? רק במקום הזה לדעתי מגיעים לעצמי ממקום נכון, ממקום בונה. שנים, באמת, אני שנים עובדת עם עצמי, עובדת, לומדת, מלמדת, מטפלת, עובדת עם זוגות, עם משפחות, ובאמת זאת המסקנה שלי. כמובן שכל אחד יכול לחשוב אחרת, אבל אני חושבת שהנתינה וההשפעה, קודם כל זאת בדיוק התנועה ההפוכה של לקבל לעצמי, ואם אישה באמת מעוניינת שיהיה לה זמן לעצמה, אדרבה, שתיתן לעצמה זמן. אבל בשביל זה לא צריכה לשים את עצמה בראש הסולם. האמת היא גם, אני לא חושבת שצריך סולם. אני חושבת סולם זה בכלל, זה משהו שלקוח מהעולם הגברי, הרעיון הזה של סולם, של מי למעלה ומי למטה. נשים בדרך כלל עובדות בצורה רשתית, לא בצורה של סולם. סולם יש לו צורה פלית בכלל, זה לא קשור לנשים בכלל. נשים בדרך כלל עובדות בחשיבה רשתית, איפה שכולם נמצאים על אותו מישור, אף אחד לא מעל או מתחת, ואז בכלילות אפשר לדלג מאזור אחד לשני, מאחד לאחר אל עצמי, ואין שום בעיה, וחוזר חלילה. אין כאן עליונים ותחתונים, אף אחד לא מעל אף אחד, אף אחד לא מתחת לאף אחד, כולנו נמצאים באותו מקום, יש מקום לכולם, מה הבעיה? איזון מוצאים ככה, ככה מוצאים איזון. איזון זה לא לעבור מקיצון אחד לקיצון השני. מהקיצון שבו אני מרגישה שאין לי זמן לעצמי לשים את עצמי בראש סולם העדיפויות. זה לא מקום נכון. זה גרוע באותה מידה, רק בקצה השני. זה לא נכון וזה גם לא נבון. איזון זה למצוא את שביל הזהב, את קו האמצע. כל מה שצריכה אישה לעשות זה פשוט לתת לעצמך את האישור שמותר לך ומגיע לך ואת יכולה, במקום לחכות ולקבל את האישור הזה מאחרים. מה, את צריכה לקבל אישור מאחרים שמותר לך ומגיע לך ואת יכולה? בעברית זה נורא יפה. בעברית אני אומרת לך, את לא צריכה להיות מאושרת, מאושרת במובן של approved. את לא צריכה להיות מאושרת על ידי אחרים כדי להיות מאושרת. זה לא צריך לבוא מבחוץ, על ידי זה שמישהו אחר מאשר אותך. פשוט תהיי בשמחה. תשמחי משעה, תאהבי את עצמך, תני לעצמך אישור של עושר. תעשי את מה שאת חושבת שמגיע לך. אל תחכי שמישהו אחר ייתן לך את הרשות. כאילו לקפוץ ולשים את עצמך בראש עולם העדיפויות, זה לבוא ולהכריז בכוח, תתנו לי. למה? שיתנו לך, פשוט קחי, הכל שם. אף אחד לא מונע את זה מבעדך. היחידה שעומדת בדרכך זאת את. יש לך זמן להכל, את היא זאת שנותנת כל הזמן ומעניקה לכולם. אז תמצאי זמן לעצמך. פעם מישהי אמרה לי משפט מקסים, היא אמרה לי, אני קובעת עם עצמי פגישה ותורחת להגיע אליה. אין יותר יפה מזה. ככה נותנים לעצמך זמן. אבל בשביל זה לא צריכים לשים את עצמנו מעל אף אחד אחר. אפשר לעמוד באותו מקום ופשוט לעבור ממקום למקום. ממקום למקום להיות. סגיב קון כותב כל כך יפה, גם שר כל כך יפה וגם נשמע אותו היום, את היופי שלך, את הקסם שבך, לא תוכלי לחלוק עם כולם. הסתכלי מסביבך, תאהבי את עצמך ושמרי את נפשך לעולם. את אחראית על עצמך. זה הכי תמציתי והכי נכון. אז פה אנחנו מסיימים את הקטע של פרשת שופטים. שופטים ושוטרים תיתן לך בשעריך ויהיה תמים עם השם אלוקיך ואל תשימי את עצמך בראש סולם העדיפויות אלא פשוט
שימי את עצמך, זה הכל, לא בסולם, שימי את עצמך, תני לעצמך בלי דבר. עכשיו אנחנו עוברות טיפה לחודש אלול. בחודש אלול הוא תמיד יומיים, השנה הוא מתחיל מחר בערב, אחרי השקיעה, כל יום חמישי, זה למד במנחם אב, וכל יום שישי, א' באלול, עד כניסת השבת. וזה הזמן שלפי החסידות זה נקרא המלך בשדה. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו נדבר את זה בשבוע הבא בעזרת השם יותר, הקדוש ברוך הוא נמצא ממש ממש קרוב אלינו בחלק הכי נמוך של המלכות שלו, כאילו בשדה. הוא נגיש לכל אחד ואחד מאיתנו, וזה הזמן שבו אנחנו יכולים הכי להתחבר אליו, וזה אומר לעשות תשובה. מה זה תשובה? זה לשוב, לחזור בחזרה. כמו שאמרנו, החודש האחרון של השנה הוא השער של השנה החדשה. אם אנחנו בשופטים ובשוטרים שנשים בשערינו, אז עכשיו אנחנו בחודש אלול בשער של השנה החדשה. כשיהיה א' בתשרי זה כבר תהיה שנה חדשה. חודש אלול הוא השער. עכשיו אנחנו נכנסים בשער לכבוד השנה החדשה. וכמו שאמרנו, הכל הולך לפי הראש, ככה מלמד אותנו גם הנתיבות שלו. אז פרשת ראה שקראנו לא בשבת הזו, אלא בשבת שקדמה לה, תמיד נקראת לפני חודש אלול, והראשי תיבות שלה של ראה זה ראה אלול הגיע, ראה שא' ה', ראה אלול הגיע. אז השבוע דיברנו היום על השערים של העיניים, על הראייה, ראה ראייה, על תפקיד המפתח שיש לעיניים באופן שבו אנחנו קולטים את העולם, וכמובן יש לזה תפקיד מפתח גם בעבודה של החודש הזה. למה? כתוב חכם עיניו בראשו. כאילו סליחה, מה טיפש, עיניו לא בראשו? כן, כמובן, אצל כל אחד העיניים בראש, גם אצל החמור וגם אצל התרנגולת העיניים בראש. אבל חכם עיניו בראשו הזה, הוא מבין מה הוא רואה, והוא בוחן את מה שהוא רואה, והוא חושב את מה שהוא רואה. איבא מבקשת שתכניסי אותה. את מי? אני לא רואה את מי, אף אחד לא מבקש. איבא, היא כתבה עכשיו. אז תגידי לה שאני לא רואה בקשה. אין כאן אף אחד שממתין. שתנסה לצאת ולהיכנס שוב, אוקיי? אני לא רואה שממתין אף אחד. תודה. אז אומרים חכם עיניו בראשו, למה הכוונה? לא שפיזית העיניים בראש, כי אצל כולם העיניים בראש, אלא ששלמה המלך אמר, טוב עין הוא יבורך, כן? זאת אומרת, מה שאנחנו עושים עם העין, האופן שבו אנחנו בוחנים, בודקים, מתבוננים, מסתכלים על העולם, זה מה שגורם אם אנחנו נהיה או לא נהיה חכמים, אם אנחנו נשתמש בחוכמה שלנו. אותיות חוכמה זה שתי מילים, זה כוח מהשם, כוח ממהי, זה אותיות חוכמה. החוכמה היא להגיע להבנה של ממהי. מה זה ממהי? שהכל רק מהשם. זה העניין של החוכמה, אנחנו כלום. כל מה שאנחנו רוצים זה להגיע למקום שבו נהיה דבקים בקדוש ברוך הוא, כי לא רק בגלל שזה מה שהוא רוצה מאיתנו, אלא בגלל שזה מה שאנחנו רוצים, כי זה המקום שבו לנו יהיה הכי טוב. כן? אומר בתהילים, רכש ליבי דבר טוב, אומר אני מעשי למלך. כל מה שאני בעצם עושים, זה עבור המלך. שום דבר בעצם הוא לא בשבילנו. על הנקודה הזאת נדבר בעזרת השם בשבועות הקרובים, על המהות של ראש השנה, על המלכת הקדוש ברוך הוא. מספרים על החוזה מלובלין, רבי יעקב יצחק הלוי אורוביץ, שאמר פעם לרבי חכם מאוד גדול אחר, רבי נפתלי מרופשיץ, הוא אמר לו שבתורה לא כתוב חכם תהיה עם השם אלוקיך, אלא כתוב תמים תהיה עם השם אלוקיך. למה? כי חוכמה היא לא מה שחשובה, אלא תמימות. ענה לו רבי נפתלי, כדי להיות תמים עם השם צריך הרבה חוכמה. וזה בדיוק מסכם את כל מה שאמרנו מקודם. צריך הרבה חוכמה כדי להגיע למקום הזה של התמימות. כדי להיות בעמדת תמים תהיה עם השם אלוקיך, חייבים להפעיל את הראש, את השופטים ואת השוטרים בשערינו. אז תחומי העבודה הרוחנית של חודש אלול רמוזים בראשי תיבות של שם החודש, שמתחלקות כמו שכתוב בפרקי אבות לשלושה עמודים שעליהם נשענת התורה, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים.
לימוד תורה, תפילה וריבוי חסדים. שלושה עמודים שעליהם נשענת התורה, זה גם רוב העבודה של חודש אלול. כי חודש אלול הוא חודש התשובה. זה רמוז בפסוק, מה לשם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. יש כאן עבודה שצריכים לעשות על, על מידת הלב, הרבי מלובביץ' עומד. להסרת האורלה, מה שמפריד, מה שמהווה חיץ בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה מסתיר כאילו מה שמהווה חיץ בין האהבה הטבעית שלנו לקדוש ברוך הוא. וזה בעצם עושה העבודה של התשובה. ואחד הדברים שנהוג לעשות זה לקרוא את מזמור כף זין בתהילים, לדוד אדוני אורי ואישי, מראש חודש אלול עד הושענא רבה פעמיים ביום שחרית וערבית. אני חושבת שזה עד הושענא רבה, אני אבדוק את זה אחר כך. אם אני לא טועה זה עד הושענא רבה. כתוב בתהילים קורא שמזמור כף זין בתהילים הוא מזמור של תודה ותפילה שמעורבים זה בזו, כמו שכתוב בחז"ל, נותן הודעה לשעבר וצועק לעתיד. זאת אומרת, המזמור הזה יש בו שני דברים, אחד זה תודה על מה שהיה, ודבר שני זה צעקה לעתיד, זה בקשה לעתיד, זה תחינה לגבי העתיד. אבל בעיקר זה שיר של דבקות בהשם. המזמור הזה ממקד אותנו ברעיון של התשובה, אבל גם בתורה וגם בעבודה וגם בתפילה, והוא מכניס אותנו לאווירה הזאת של חודש אלול. אחד הדברים המדהימים שיש בה, למה דווקא המזמור הזה, זה מכיוון שבמזמור הזה השם של הקדוש ברוך הוא מוזכר 13 פעמים. ו-13 הפעמים ששמו של הקדוש ברוך הוא מוזכר במזמור הזה, במזמור מקבילות ליוד ג' מידות הרחמים של הקדוש ברוך הוא. בכל מקום שמוזכר שם השם, זה מקביל למידה אחרת ממידותיו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים גם ביום כיפורים, אנחנו חוזרים על זה כמה וכמה פעמים, אדוני, אדוני, אל, רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, איפה זה? נעלמתי, נעלם לי. ערך אפיים, רב חסד ואמת. רבה, את רואה אותה? לא. נוצר חסד לאלפים. נוצר חסד לאלפים, נושא אבון ופשע, שזה אותיות שפע, וחטאה ונקה. אז כל מקום שמוזכר שם השם, אני גם אגיד לכם לאיזה מקום זה מקביל, ואני רוצה להקריא לכם את, את המזמור הזה רגע. מדר, את רואה אותה? לא. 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 אוקיי. אולי כדאי שהיא תסגור את הזום לגמרי ותיכנס מחדש. כתבתי לה. אוקיי. אז אנחנו בוא נקרא את זה. לדוד, אדוני אורי ואישי ממי ירא. אז אדוני הראשון זה אדוני. אדוני מעוז חייל ממי אפחד, זה אדוני השני. בקרוב עליי מרעים לאכול את בשרי, צרי ואויבי לי הם החשלו ונפלו. אם תחנה עליי מחנה, לא יירא ליבי. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מעת אדוני, זה אל, אותה אבקש. שבתי בבית אדוני, זה הרחום, כל ימי חיי. לחזות בנועם אדוני, זה וחנון, ולבקר בהיכלו. כי אצפננו בסוכה ביום רעה, יסתירני בסתר אוהלו, בצור ירוממני. ואתה ירום ראשי על אויבי סביבותי, ואזבחה ואוהלו זבחי תרועה. אשירה ואזמרה לאדוני, זה ערך אפיים. שמע אדוני, רב חסד, קולי, ואקרא וחנני וענני. לך אמר ליבי, בקשו פני את פניך אדוני, זה באמת אבקש. בפסוק הזה יש כאן גם רמז, בקשו פני את פניך, יש כאן רמז למשפט של כמים הפנים הפנים, כן לב האדם לאדם. שזה דרך אגב יש פרק שלם בתניה, פרק מ"ו בתניה, שמדבר רק על הפסוק הזה, האדמו"ר הזה כן מדבר על זה, שכש... מישהו אוהב מישהו באמת, הבן אדם השני אין לו ברירה אלא לאהוב בחזרה. זה פשוט קסם שלא יכול שלא לעבוד. כשבאמת ילדים, ילדים מרגישים את זה הכי טוב, ילדים קולטים את זה הכי טוב, שמישהו שאוהב אותם הם נדבקים אליו, כי הם מרגישים את זה. הבן אדם אוהב אותו, אותם הם אוהבים מיד בחזרה. אי אפשר לזייף את ילדים. מבוגרים קצת יותר אפשר לזייף, אבל ילדים אי אפשר לזייף. אז הרעיון הזה של כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם, זה גם הרעיון של הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא.
שמכיוון שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, בנים אתם לאדוני אלוהיכם, הוא אוהב אותנו כמו אבא שאוהב את הילדים שלנו, אי אפשר שלא לאהוב אותו בחזרה. כן? הנשמה שלנו מרגישה את זה גם בלי שאנחנו מבינים את זה. זאת אומרת, העיניים הפנימיות שלנו רואות את זה בלי שאנחנו בכלל רואים את זה באמת. אבל הידיעה הזאת היא ידיעה פנימית. ואז מגיע הפסוק הבא, אל תסתר פניך ממני, אל תת באף עבדך, עזרתי היית, אל תיצ'ני ואל תעזבני אלוקי אישי. ואז מגיע הפסוק, כי אבי ואמי עזבוני ואדוני יאספני. אדוני הזה זה נוצר חסד לאלפים. בפעם הראשונה שאני קראתי את המזמור הזה והגעתי לפסוק הזה, בכיתי שעתיים. לא יכולתי להפסיק לבכות מהפסוק הזה, כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני. כי בחיים שלי זה ממש נכון. הם עזבו אותי. אני גדלתי לבד. אני מגיל 11 לבד. אז הפסוק הזה, מה זה היה, כאילו אמרתי, כאילו מאיפה הוא ידע? מאיפה הוא ידע? זה כאילו, והיום אנחנו יודעים שכל מי, למה נשים, כמה אנשים מתחברים לתהילים? כי אין דבר שדוד המלך עבר, לא עבר. וכל אחד שקורא תהילים מוצא את עצמו בתוך הספר הזה. אין דבר שלא. אין דבר כזה שלא. כל הקשיים בעולם הבן אדם הזה עבר. נוכרי הייתי לאחי, מוזר הייתי לאמי, נוכרי לבני אחי, לא זוכר בדיוק איך הפסוק הזה הולך. לא אמינו לרד, הוא בכלל שהוא אח, אמרו שהוא בכלל לא שייך אליהם, שלחו אותו לראות את הכבשים, הוא היה לבד כל היום במראה, דיבר עם הלמפות ועם העיזים, למד לקלוע בקלע שלו וניגן על נבל. כל מה שהיה לו זה לדבר, ליצור קשר עם הקדוש ברוך הוא. כל כך לבד הוא היה, באמת אם אמו ואביו עזבו, מי אסף אותו? הקדוש ברוך הוא. פתאום הגיע שמואל הנביא להמליך אותו למלך. פתאום הוא מגיע. פתאום החיים שלו בבום מסתובבו. בשנייה אחת הם מסתובבו. אורני אדוני זה נושא אבון, דרכך ונחני באורך מישור למען שורריי. אל תתנני בנפש צריי, כי קמו בי ידי שקר ויפה החמאס. לולא האמנתי לראות בטוב אדוני, זה ופשע, אותיות שפע בארץ החיים, ודרך אגב לולא זה אותיות אלול, ואז מגיע הפסוק האחרון, קווה אל אדוני, זה וחטא, חזק ויאמץ לבך, וקווה אל אדוני. וזה הנקה. תכף נדבר על הפסוקים האלה גם, על הפעמיים האלה. קווה אל אדוני, חזק ויאמץ לבך, וקווה אל אדוני. אז יש המון פירושים על ספר תהילים, ויש מדרשים על תהילים, וכמובן שאנחנו כרגע לא יכולים להיכנס לכולם, ובטח לא היום. אבל אני רוצה להביא את הפירוש המקסים של הרבי מלובביץ', כי אני מאוד אוהבת אותו, לפסוק הראשון. סליחה? רק שאלה אם את תתני לנו את השמות ליד ה... זה, הדפים האלה תמיד, את מקבלת, כל מה שאת צריכה זה להדפיס ויהיה לך את זה. אני תמיד מעבירה את הדפים, אני לא שומרת שום דבר אצלי. זה לא שלי מלכתחילה, אז אני לא יכולה לשמור על זה. זה מקבלים ומעבירים הלאה. דיברנו על זה, על הצינור הזה, נכון? שמעביר מים, אז כן, מעביר. אז הרבי מלובביץ'... בגלל זה את ראויה, דרכך רואים מתייה. תודה, תודה רבה. אז הרבי מלובביץ' מדבר על הפסוק הראשון של מזמור כ"ז, והוא מביא נקודת מבט, כמובן, שאני הפעם לא חשבתי עליו וגם לא קראתי בשום מקום אחר, והוא כותב ככה, מתוך 13 המידות, שמות של הקדוש ברוך, שהן י' ג' מידות של רחמים, בפסוק הראשון מוזכר שם השם פעמיים. ורש"י אומר, קודם שיחטא, ואחת לאחרי שיחטא וישוב. זאת אומרת, פעם אחת השם הוא לפני, קורא לו לפני שחטאתי, מבקש ממנו את העזרה, שאני לא אחטא, בפעם השנייה הוא אומר, חטאתי, יאללה, תעזור לי לשוב. זאת אומרת, בפסוק הראשון יש כבר את התנועה שלנו, של כל החיים. של מנסה, לא מצליח לי, השם תעזור לי, אופס, לא הצלחתי, אנא השם תעזור לי לחזור בתשובה. כאילו יש את שניהם בפסוק הראשון. והוא מסביר שהכוונה, השם, אורי ואישי, זה שא', הקדוש ברוך הוא מאיר ליהודי שיראה את האמת, מה טוב ומה רע,
שזה עוד לפני שהוא חוטא, ובכך הוא משגיח עליו שלא יגיע לחטא. זה השם הראשון. והבית השני, הוא עוזר לו להתגבר על היצר הרע שלו, כשאדם לא הצליח להתגבר על היצר הרע וחטא. אז הוא עוזר לו להתגבר על זה ולחזור בחזרה. ואז כתוב, השם מעוז חיי, שזו דרגה אפילו יותר גבוהה, שגם לאחר שהאדם נפל, יש לו את הכוח מהשם לעשות תשובה, שהיא אפילו מעל למעלה מתורה ומצוות. וזו השייכות הוא כותב לחודש אלול, שבשעה שמגיע חודש אלול, ויהודי נזכר על הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, בא היצר רע וטוען, לא תצליח להחזיק את הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא בחיי היום יום שלך. ועל ידי זה עונים לו ליצר הרע, שהשם הורי ואישי, וממילא ממי יירא. כל כך יפה הוא מסביר את זה. ואם היצר הרע ממשיך להציק לאדם ולומר לו, קדוש ברוך הוא עוזר לו מכאן והלאה, אבל לגבי מה שכבר חטא ואין לו תקנה, עונים לו, השם מעוז חיי, ממי יפחד? לא רק שאין לי פחד מרחוקים, שמכאן ואילך לא אפול, אלא שגם אין לי מה לפחד מהקרובים, מהחטאים שכבר אצלי, כי השם העוז חיי, והוא מעניק לי את הכוח לעשות תשובה. וכל זה זה רק בפסוק הראשון של, של המזמור הזה. המזמור הזה פשוט מלא. עכשיו עוד דבר יפה שיש לנו בתוך המזמור הזה, יש לנו פסוק, הוא אומר דוד המלך, אם תחנה עליי מחנה, לא יירא ליבי, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אז ברור שדוד המלך אומר שהוא בוטח באורו ובישעו של הקדוש ברוך הוא. הרב הדין אבן ישראל, זכר צדיק לברכה, שנפטר ביום שישי, לא אחרון אלא לפני זה, ביוד זין של החודש הזה, יהי זכרו ברוך, כותב, מי שהשם מחסהו אינו צריך להתיירא. המשורר, דוד, סמוך ובטוח שהשם מגונן עליו, ועל כך הוא מודה לו. זה בפשט. אבל בגימטריה, הזכרתי את זה בעבר, אבל אני חייבת כל שנה מחדש לספר את זה, כי זה כל כך יפה, שאי אפשר לא לחזור על זה עוד פעם. מה זה המילה הזאת שדוד המלך אומר, בזאת אני בוטח? מה זה הזאת הזה? על מה הוא מדבר? במה הוא בוטח בדיוק, דוד המלך? אז פה אנחנו נכנסים קצת לגימטריה. זאת, המילה זאת בגימטריה שווה 408. אחד הפיוטים היותר יפים שאנחנו קוראים במהלך הימים הנוראים נקרא ונתנה תוקף. והפיוט הזה מתאר את יום הדין כפי שהוא מתרחש בשמיים. אני לא יודעת אם יצא לנו, אבל אתם יכולות תמיד לעשות חיפוש באינטרנט, לכתוב ונתנה תוקף, פשוט לקרוא את זה. כי זה פשוט מרתק לקרוא את זה, מה באמת מתרחש בימים הנוראים בשמיים. ובפיוט הזה יש תשורה שכתוב, ואתם מכירות את השורה הזאת, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. יש לנו שלושה עמודים, דיברנו עליהם מקודם, שמעבירים את רוע הגזרה. הרי ביום הדין, שזה ראש השנה, נגזר גזר דיננו לכל השנה כולה. כל מה שיקרה איתנו בשנה הקרובה נגזר ביום הדין. אבל במהלך חודש אלול יש לנו אפשרות על ידי תשובה ותפילה וצדקה להעביר את רוע הגזרה. שאם חס וחלילה נגזר עלינו משהו רע, יש לנו יכולת לשנות את גזר הדין הזה. בסידור מעל המילים ותשובה ותפילה וצדקה יש שלוש מילים שמופיעות בהתאם מעל כל אחת. מעל המילה תשובה מופיעה בקטן המילה צום, מעל המילה תפילה מופיעה בקטן המילה קול, ומעל המילה צדקה מופיעה המילה ממון. צום בגימטריה זה 136, קול בגימטריה זה 136, ממון בגימטריה זה 136, ביחד זה 408. 408 אמרנו זה זאת. במה דוד המלך בוטח, שהוא אומר, בזאת אני בוטח, במה הוא בוטח? הוא בוטח שכל עוד הוא דבק בתשובה ותפילה וצדקה, אין לו ממה לפחד. לא ממחנות שסוגרים עליו, ולא ממלחמות שקמות עליו. למה? כי כל עוד הוא דבק בזאת, יש לו את הגלגלי הצלה האלה, את
התשובה ואת התפילה ואת הצדקה, כל עוד יש לו את זה, הקדוש ברוך הוא איתו, הוא בטוח ואין לו ממה לדאוג. לא ממחנות אויב שצרים עליו או פותחים עליו במלחמות, כי תשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. זה מבטל כל גזרה רעה. זו בעצם סגולה שחבויה לנו בתוך המזמור הזה, שמגלה לנו דוד המלך. זה חוקיות שיצר הקדוש ברוך הוא בעולם, בעולם שלנו, בעולם של יהודי. ומהפירוש של הרבי מלובביץ', שלא קחת לכם את כולו, אנחנו מבינים שכל הפרק הזה הוא בעצם סגולה. ורק על המילה סגולה אני רוצה שנייה להתעכב, כי הרבה פעמים לא ממש מבינים את המשמעות של המילה הזאת, סגולה. אז יש את העניין של סגולה, שזה עם נבחר, יחיד ומיוחד, עם סגולה, אין עוד אחד כמוה. יש סגולי, שזה בעניין שזה שייך קשר סגולי, כמו למשל קשר בין אב לבן, זה קשר סגולי, זה קשר שלא יכול להתנתק, אוקיי? ויש את העניין של סגולה במובן של מסוגל, מהמילה מסוגל, יכול ואפשרי, כן? זה אמצעי להשיג דבר שבלעדיו אי אפשר היה להשיג אותו. בדרך כלל שאנחנו אומרים סגולה, לזה אנחנו מתכוונים. יש סגולה לעשות את זה ואת זה, יש סגולה לעשות את זה. זאת אומרת, הדבר הזה יש לו את היכולת, את המסוגלות לעשות משהו אם נעשה. זה לא אומר שזה בטוח נקבל, זה לא תעודת ביטוח, אבל יש לזה את היכולת. רגע, אוקיי. הרבנית ימימה כל שנה מחדש מזכירה בשיעורים שלה את ה-13 ברזים האלה של הרחמים שמקיים עלינו משמיים, והיא גם מחדשת לנו דברים נורא יפים. היא מסבירה לנו מהארי הקדוש, היא מביאה שבעצם בחודש אלול הקדוש ברוך הוא מגיש לך שושנה. כתוב דודי לי ואני לא, שזה ראשי תיבות של אלול, הרועה בשושנים. ואנחנו לא יודעת אם אתם יודעות את זה, אבל לכל שושנה יש 13 עלי כותרת. השושנה היא בעצם י' ג' מידות של רחמים. ובחודש אלול זה ה-13 מידות הרחמים האלה שאנחנו מדברות אליהם. הברזים האלה שנפתחים עלינו, שאנחנו משננות וחוזרות, שונות וחוזרות את המזמור קו זין הזה בשחרית ובמנחה. כשאנחנו מדברים על קווה אל אדוני, חזק ויאמץ לבך וקווה אל אדוני, מה הוא אומר לנו, הרב עדין אבן ישראל, זכר צדין לברכה? הוא אומר לנו, קווה אל השם זאת אמירה שנכונה לאדם ולכל אדם. חזק, תקווה אל השם ותחזק, תתחזק בדרך שלך ויאמץ לבך. וקווה על השם גם אם לא מיד תראה את התוצאות. לא להתייאש אם מיד לא רואים את התוצאות. אם אתה מקווה ומתאמץ, תחזק ותאמץ את לבך כדי שתוכל לקוות שוב. לא להתייאש מיד. בליקוטי מוהר"ן מוסבר שעיקר ההתקרבות להשם היא על ידי קריאת תהילים והתבודדות. ואם יהיה חזק ואמיץ מאוד להתחנן לפני השם יתברך תמיד, אז בוודאי ינצח במלחמה. ואף על פי שצועק להשם זמן רב מאוד ועדיין רחוק מאוד מאוד, בוודאי סוף כל סוף יענהו השם יתברך ויקרבהו לעבודתו באמת. זה הקווה אל אדוני חזק ואמץ לבך וקווה אל אדוני. ורש"י מפרש, ואם לא תתקבל תפילתך, חזור וקווה וכן לעולם. כאילו לא להפסיק לעולם, לא להתייאש. לא, אף פעם לא להתייאש. לקחת אוויר, לגייס אורך רוח ולזכור שזאת ריצה למרחקים ארוכים. אז אנחנו בשופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, יחד עם התמים תהיה עם השם אלוקיך, על העיניים, על האוזניים, על כל הפתחים שדרכם אנחנו מתקשרים עם העולם, לא להיות תמימה, לא ליפול ברשת של מתחזים וכאלה שמבקשים להרוויח על חשבוננו ומוכרים לנו לוקשים ומורחים אותנו גם כן. במיוחד בעידן הזה שלנו, שיש כל כך הרבה בררה, באמת, מופצצת עלינו מכל כיוון אפשרי. לא רק בחוץ, פעם זה היה רק מחוץ לבית, היום זה בתוך הבית. דרך הטלפון, דרך המחשב, דרך הטלוויזיה, דרך העיתונים. ואת הבררה הזאת צריכים לברור, ובשביל זה צריכים שופטים, צריכים לשפוט. צריכים לשפוט ולבחון, ולהעביר ביקורת על כל דבר, כדי להגיע לגרעין של האמת.
להיות, להגיע למקום של שלמות, של תמימות עם האמת המוחלטת, שהיא כמובן התורה שלנו. אז צריך לשמור, כמו שאמרנו, טוב טוב, לא רק על מה שיוצא, אלא גם על מה שנכנס, לקודש הקודשים הזה שהועט, ולקוות ולהמשיך לקוות, ולא להתייאש כשדברים לא מסתדרים כמו שרצינו, או בקצב שרצינו. אז לקראת סוף השיעור אנחנו נתפלל להיות בתמימות אמיתית, ושהשוערים הכי טובים יהיו, שהתמימות האמיתית תהיה השוערים שלנו, על השערים שלנו, וגם כדי שאנחנו זוכרים עוד הפעם, עם ה-55% האלה שדיברנו עליהם, ילדים קולטים מהדוגמה האישית שהם רואים הרבה יותר מהכל, מכל הדברים שאנחנו אומרים להם. אז כשאנחנו עושים את זה גם בלי לדבר, הם פשוט קולטים את זה ורואים את זה. הם מקבלים כלים לחיים שלהם בקלות, רק מזה שהם רואים אתכם עושים את זה, הילדים שלכם, הנכדים שלכם. אז אנחנו נתפלל לחודש של תשובה באמת, שיהיה מלא משמעות ויהיה תועלת. נתפלל על השער של העיניים, שנראה טוב בכל אחד, וגם שתראי טוב את עצמך. שתהי ביקורתית לעצמך, אבל גם תתני לעצמך תפיחות על השכם. נתפלל על השער של האף, שיהיה לנו אורך רוח, סבלנות, נחת נפשית, שלא יהיה חרון אף, שנצליח לא לכעוס, לא להתעצבן הרבה. נתפלל על השער של הפה, שתמיד נדבר דברים של טעם, דברים טובים, דברים מצמיחים, דברים מעודדים, ובעזרת השם שנכניס לעצמנו תזונה טובה ובמידה, רק מה שאנחנו צריכות ולא מעבר לזה. ונתפלל על השער של האוזניים, שנשמע דברים חכמים, דברי חכמים, שנשמע שירים יפים, שנשמע מילים יפות, שנשמע מחמאות, שנשמע מנגינות, שנצלה צלילים של צחוק, שהבית יהיה מלא בדברים טובים. ונזמין לעצמנו באמת בשער הזה של השנה החדשה, לכל לנו ולכל עם ישראל, שיהיה גאולה אישית, גאולה כללית, שיהיה לנו שנה טובה ומתוקה, כתיבה וחתימה טובה, שיהיה לנו ראש חודש טוב. אני אקריא לכם את המילים, אתם יודעים, אני לא צריכה להקריא לכם את המילים של השיר, כי הן כתובות בשיר עצמו. אז אנחנו נראה את השיר עכשיו ביחד ואחר כך נדבר. בסדר? אחר כך יהיה לנו שאלות. שאלות ותשובות. איפה השיר שלי? עכשיו אני לא רואה אותו. אוי ואיזמר, רגע, אז אני רגע צריכה ללכת לפה. אני, מה זה גרוע עם, עם הזום הזה? או, הנה זה. מצאתי אותו. רגע. חלוף הזמן, כתיבה וחתימה טובה.